בערה לא ישיבו. תפארת ישראל. פרק זין, דיבור המטריל וזה, נכון? וכן, אנחנו דנים בטעמי המצוות. שלפי המהר"ל, טעם המצוות הוא שהם גזירה אלוקית, כלומר, זאת לא אומרת גזירה אלוקית בלי טעם, אלא סדר המציאות. וזה שאמר, ומה אכפת לו לקדוש ברוך הוא? בן שוחט מן הצוואר ושוחט מן העורף. בן אוכל טהרה, בן אוכל טמאות. שלכאורה, מהמאמר הזה משמע שאין טעם למצוות, אלא לצרף את הבריות. כלומר, לחנך אותנו למשמעת, וציות לריבונו של עולם, שכמובן זה כשלעצמו דבר גדול ועצום. אבל האם זה כל התוכן של המצוות? שהמהר"ל אומר לא. זה לא רק שהקדוש ברוך הוא באורח שרירותי, גחמה, פקודה כזאת, פקודה כזאת, כדי להרגיל אותנו להיות ממושמעים וצייתנים, אלא יש תוכן פנימי, אז יש קושיה עליו מזה. אז הוא מתרץ. הוא רוצה לומר, כי אין השם יתברך חפץ בשחיטה מצד השחיטה בעצמה, שהוא דבר טוב. כי מה אכפת לקדוש ברוך הוא בשחיטה בעצמה? כי אחר שהוא מפסיד הבעל חי, מה לי מפסיד? מה לי אם מפסידו מן הצוואר ומן העורף? כלומר, אל תחשוב שמבחינת בעל החיים יש הבדל אם אתה שוחד מן הצוואר ומן העורף. מה אכפת לו לקדוש ברוך הוא? אם אתה תדון מצד הריגת בעל החיים, מה זה משנה? מה תגיד, מן הצוואר לא כואב, מן העורף כואב? זה נכון, אפשר גם לסדר שמן העורף לא יאכל. איך? מכה, פח, מכה חזקה בעורף, תוך שנייה שוברים לו את ה... איך זה נקרא? מפרקת, והוא מת, תוך שנייה. אז מה? זה לא עניין של התחשבות בבעל החיים. היה אפשר לדון אם הקדוש ברוך הוא מתיר לאכול בעלי חיים או לא מתיר לאכול בעלי חיים. טוב, זה נושא אחר. הוא מתיר. אבל אחרי שהוא מתיר, מה זה משנה? מן הצוואר ומן העורף.
זה מה שרוצים לומר כאן. לא שאין לזה טעם בכלל, אבל לא הטעם שאתה חושב שזה מצד בעל החיים, כי אין השם יתברך חפץ בשחיטה מצד השחיטה בעצמה שהוא דבר טוב. לא בגלל שהשחיטה זה דבר טוב. כי מה אכפת לקדוש ברוך הוא בשחיטה בעצמה? כי אחר שהוא מפסיד בעל חיים, מה אני מפסידו מייצר מן העורף? אלא, אז מה פירוש לא ניתנה תורה רק לצרף את הבריאות? שלפי באורח פשוט, הכוונה היא לחנך אותנו להיות ממושמעים וכו' וכו'. לא. אלא כדי שיהיה מעשה האדם כאשר נותן הסדר השכלי שלו מן השם יתברך. יש סדר שכלי בעולם שריבונו של עולם קבע, והוא רוצה שנתנהג לפי הסדר השכלי הזה. האם אנחנו מבינים? פעם ב-90, פעם ב-110, פעם הם בריאים, פעם הם לא בריאים. הפקרות. לא נכון. יש סדר בעולם הטבעי. אז אתה רוצה לומר בהמשך שבעולם הטבעי יש סדר, ובעולם הרוחני, שהוא יותר חשוב לאין ערוך, אין סדר. אז העיקר חסר מן הספר. זה לא ייתכן דבר כזה. ודאי שיש סדר, אלא הוא יותר קשה להבין. גם בעולם הטבעי הסדר קשה להבין. לא יודעים כל חוקי הטבע. אבל ברור שיש סדר. לא כמו מה שהרמב"ם מביא וחולק עליהם. כי אתם מדברים שאין חוקי טבע. וזה הפקרות. מה פירוש זה הפקרות? אני רואה שכל הזמן המים זורמים אותו דבר. זה לא חוק טבע. זה הרגל. זה מנהג. כמו שיש לך מנהג לקום בשש. אבל זה לא שזה חוק ביולוגי לקום בשש. אתה לקום בשש ואתה גם בשש. ובשבת גם בשבע, זה לא, זה מנהג, מנהג, זה לא חוק, זה לא מהות, זה לא מוחלט, לא נכון, בטבע יש חוקים, אז קל וחומר שבעולם הרוחני, שהוא הרבה הרבה יותר חשוב, יש חוקים, ומה הם החוקים האלה? זה חוקים שקבע ריבונו של עולם. הוא קבע את החוקים האלה שהם חוקים טובים ומסודרים בעולם הרוחני. זה מה שזה נקרא אצל אפלטון הדילמה של אתיפורון. אתיפורון, התלמיד, שואל אותו רבו, סוקרטס, האם האדם הזה, השם אוהב אותו, האל אוהב אותו, כי הוא חסיד, הוא מתנהג יפה, האם האל אוהב אותו, כי הוא מתנהג יפה, או הוא מתנהג יפה, זה נקרא שהוא מתנהג יפה בגלל שהוא עושה מה שהאל אוהב. כמו חבר. אני אוהב אותו
כי הוא מתנהג יפה כלפיי. הוא מתנהג יפה. או הוא מתנהג יפה. מה זה להתנהג יפה? מה שאני רוצה. אם אתה אומר שמה זה נקרא אדם עושה טוב, זה מה שאל רוצה, אז אתה משאיר את זה לשרירותיות. ואם האל ירצה שנרצח, אז זה יהיה טוב? להידך. אם אתה אומר שהאל אוהב כי זה טוב, אז אתה משבד את האל לעמוד מוסר שאתה הגית. עכשיו אתה במלכוד משני הכיוונים. ודנו בשאלה הזאת כל הפילוסופים, כל הדורות, שכידוע הם אנשים שיש להם זמן פנוי. ואנחנו אומרים, בוודאי. זה לא שהשם אוהב כי זה טוב. זה טוב כי זה מה שהשם אוהב. ואם היה רוצה שנרצח, היה טוב לרצוח? יהיה טוב לרצוח. יש, עקדת יצחק. וכתוב בתורה מות יומת, מות יומת, ברזה, ברשימה, מות יומת. וזה טוב. וגם האל עצמו, ריבונו של עולם, הוא הורג אנשים. איזה? כולם. כי, וזה טוב. ברוך דיין האמת. ודאי שהוא מחליט. ומה שהוא מחליט שזה טוב, זה טוב. עקדת יצחק זה טוב כי האל החליט. מבין, לא מבין, זה לא קשור לנושא. אבל אברהם אבינו בא בטענות, השופט כל הארץ ועושה... אז הוא מקופף את האל לעמות המידה. שופט כל הארץ ועושה משפט, על פי מה ששופט כל הארץ לימדני במשך עשרות עשרות שנים הזה משפט. ועכשיו אני לא מבין מה האל עושה, כי האל, ריבונו של עולם, אתה עושה דברים... שלא, שסותרים מה שלימדת אותי כל השנים. תימדת אותי כל השנים שמענישים אדם א' על עבירה שלו, ולא מענישים אדם ב' על עבירה שלו. ועכשיו אתה מעניש כל העיר בגלל אנשים אחרים, אז אני לא מבין. אז זה לא שאברהם אבינו חלילה מטיף מוסר לקדוש ברוך הוא, שהוא לא מוסרי על פי עד המידה של אברהם אבינו, אלא על פי מה שריבונו של עולם בעצמו לימד אותו. איך כתוב? הלא לימדתנו רבינו ש... אני לא מתחצב על הרב שלי, אני אומר, הלא לימדתנו רבינו ש... אז אומר המהר"ל, ריבונו של עולם, הוא קבע סדר. וזה סדר שכלי, הגיוני, עמוק. אז תסביר את הסדר השכלי. לא שכלי אנושי, שכלי אלוקי. זה בספרים אחרים. השכל האנושי הוא חשוב מאוד, אנחנו בעד, אבל הוא לא מגיע לשכל האלוקי. כמו שהשכל של ילד קטן לא מגיע לשכל של הרמב״ם, מה אתה רוצה? טוב, אז שלא יהיה לו שכל. לא, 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 לא קיצוני. אז יש בתורה סדר שכלי. זה הסדר השכלי של החיים המוסריים. אלא יש הבדל בין הסדר השכלי הרוחני התורני והסדר השכלי המדעי, כי הסדר השכלי המדעי אין לו בחירה חופשית. בחוק הכבידה, הנה אני אראה, הנה, אין לו בחירה חופשית. לא, אל תפיל. זה יישבר, זה חשוב, זה מזוזה. זה לא משנה. אין לו בחירה חופשית. בסדר המוסרי, אם אני רוצה אני מקיים, אם אני לא רוצה אני לא מקיים. אז יש לי עבירה. אבל הוא עדיין נשאר סדר של המציאות. אז זה המצוות. ולמה זה הסדר השכלי של המציאות? כי השם גזר שזה הסדר השכלי. הוא יכול להחליט סדר אחר. אולי הוא החליט סדר אחר. אולי בעולמות שלפני כן היה סדר אחר. ואולי בעולמות אחר כך יהיה סדר אחר.
ואולי יש סדר אחר שקורבנות בטלים לעתיד לבוא, אבל זה לא הנושא שלנו בעולמות אחרים, אנחנו מדברים בעולמנו. מה? הוא יכול להחליט שלא יהיה סדר גם? הוא יכול להחליט מה שהוא רוצה, אבל זה שאלה אחרת. כי אם אין סדר, זה חיסרון. אז זה חוזר לשאלה, האם ריבונו יכול להחליט דבר שהוא לא הגיוני? לא הגיוני אנושי. מה? לא הגיוני אנושי. אז אם הוא לא הגיוני אנושי, אבל אולי הוא הגיוני אלוקי. אז זה חיסרון מבחינתנו. הוא יכול להחליט במה שהוא רוצה. יש מה שנקרא שאלת הנמנעות. האם האל יכול לעשות אבן שלא יכול להרים? זה הניסוח הידוע של שאלת הנמנעות. הרמב"ם דן בזה מורה נבוכים פעמיים שלוש. האם הוא יכול לברוא אל אחר שווה לו? האם? יש גם הנמנעות הגיאומטריות. האם הוא יכול לברוא משולש מרובע, מרובע משולש, אלכסון שווה לצלע וכן הלאה. זה נקרא שאלת הנמנעות. אז הרמב"ם לפעמים אומר, כן, הוא יכול מה שהוא רוצה. ולפעמים הוא אומר, לא, הוא לא יכול. מה הקדוש ברוך הוא יעשה דברים משונים? מה, זה חירוב וגידוף. מה? הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, זה חירוב וגידוף. אז לפעמים הרמב״ם מסביר כך, סתירה ברמב״ם, זה נושא אחר, זה תלוי בעולמות שמדברים על זה. אבל בוודאי, הנה המהר"ל מסביר בהקדמה השנייה של גבורות השם, שגם זה הסדרים שבטבע, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא מפר אותם, וזה נקרא נס. והוא מסביר. שהנס זה לא הריסת חוקי הטבע, אלא זה סדר אחר. יש לו סדר א', יש לו סדר ב'. כמו שיש רדיו, יש לו FM ויש לו AM. זה לא קלקול, זה צורה אחרת. אז הוא יכול להפעיל את עולמו בנס, הוא יכול להפעיל את עולמו בסדר. גם נס זה סדר. זה מה שהוא אומר. יש סדר רגיל, יש סדר ניסי. זה סדר, זה סדר. והוא מפעיל את העולם על פי הסדר שהוא רוצה. מצד השם זה אותו דבר. מצד השם ודאי זה אותו דבר. זה לא שתי דברים ש... לא, אבל יש לו שני הסדרים. כמו שהמהנדס עשה AM ועשה FM. אבל אדם שלא מבין כלום, הוא אומר, מה קרה פה פתאום? זה זז כפתור וזה פועל אחרת. אז העולם יש לו סדר טבעי ויש לו סדר ניסי. מבחינתנו אנחנו רואים... כן, מבחינתי אנחנו נגיד סדר רגיל וסדר לא רגיל. אצל השם הכל רגיל. בוודאי, בבחינת ברוך הוא, לא יותר קשה לו לעשות נס מלעשות טבע. עובדה, הוא עשה שני סדרים. סדר נס, סדר טבע. לפעמים משתמש בסדר הזה, לפעמים בסדר הזה, ולפעמים בשניהם משולב. יש לו שיקולים, כמו שכותב הרב קוק, גאולה, טבע או נס, השם פועל בעולמו, טבע או נס, תשובה, לפעמים טבע, לפעמים נס, לפעמים משולב. הגאולה שלנו, עכשיו, זה טבע או זה נס? זה גם טבע, אבל זה גם נס, ניסים. זה משולב טבע ונס. יש דבר כולו נס, אחרת ים סוף. יש דבר שהוא כולו טבע. לא יודע, חקלאי ודבר, ויש דבר משולב. זה לא חייב להיות או הכל טבע או הכל נס. החרדים אומרים, זה לא גאולה עכשיו כי זה טבע, זה לא נס. זה חייב להיות נס. לא נכון. והלאומים הדתיים אומרים, זה חייב להיות טבע, זה לא יכול להיות נס. לא אין דבר כזה נס. הכל בטבע, בטבע, בטבע. ושניהם טועים. זה יכול להיות משולב טבע ונס. אז הנה אתה רואה עכשיו בניין הארץ, שיבת ציון, הקמת המדינה, והכלכלה, והצבא, והתורה, כל זה, שחרדים אומרים, זה שום דבר.
כי זה לא נס. זה יכול להיות הפוך. אני בא המשיח, הוא לוקח את כל הערבים, זורק מארץ ישראל, בהבל פיו, עושה וכולם יוצאים, ומרים ידו לשמיים, ונופלים, נופל מזון. ואנחנו לא צריכים לעבוד. אנחנו יושבים כולם בבית המדרש. ובא המשיח ודופק על השולחן. וכל האויבים זזים. ואנחנו מתיישבים בכל מלוך בארץ. ואלוהים דתי מראה. זה לא גאולה. כי זה לא בטבע. כי הגאולה זה צריך לבוא כמעט כמעט. במשברים ובקשיים. ופה אין. לכן זה לא גאולה. זה שום דבר. זה מעשה שטן. זה לא... זה סתם. זה סתם. יגידו ככה. אבל גם טעות. למה הקדוש ברוך הוא? מה? מי זה אלוהים דתיים? שומעים דבר כזה. אני לא יודע. חנוכה זה גם תהיה. זה אתה לאומי דתי נורמלי. לא כל אחד הוא הרב חגי כהן. נגיד. נגידו לזה לא נס. כי זה לא בא במשברים וקשיים ותקימה קימה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות בבת אחת, הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אז הוא עושה בטבע. הוא עושה בנס, הוא עושה משולב. טבע נס, אמר רב צידו הרבינו, ראשי תיבות תן, תן טבע נס. טוב למיטב תן דו, טוב לשבת תן, יחד דו שניים. טוב למיטב תן דו, טוב שיהיו שניהם. אז יש סדר רגיל שאנחנו קוראים לו טבעי, יש סדר ניסי, אבל גם הסדר הניסי זה טבע, אבל זה טבע אחר. אז יש בעולם הרוחני סדר שכלי, והוא חייב להיות ככה. כל זה מבחינתנו כמובן, הוא לא יכול להיות אחר. מוחלט. זה לא מה שאומר הרמב"ן, שזה עניין חינוכי. כי זה עניין חינוכי, אני אשכול. זה מחנך אותי, זה לא מחנך אותי. זה לא מה שהרמב"ן אומר חלילה, אני עלול לומר. זה לא מה שהרמב"ן, חוכמה, טיעונים הגיוניים, כי אני יכול ללכת. הטיעונים ההגיונים האלה להגיע מסקנה אחרת. זה לא מה שהרמב"ם אומר, אני עלול. לא. זה גזירה אלוקית, שזה הסדר השכלי, זה המציאות. הוא חולק על הרמב"ם ברמב"ם? הרמב"ם חולק על הרמב"ם. כן, ראינו את זה קודם. כן, זה לא שהוא חולק. הרמב"ם לא מסכים לזה, זה לא... הוא חולק חריפות. כן, הוא חולק. אפשר לומר... זה נכון, זה נכון, וזה נכון. אז אפשר לומר, הוא אומר שזה לא יכול להיות הכל. זה יכול להיות צד, אבל זה לא העיקר. וזה לא אומר שהרמב״ם חולק על המהר"ל. אלא הרמב״ם אומר מה שבר שיח שלו שומע. זה הכל. ובמשנה תורה הוא אומר דברים אחרים. כי משנה תורה זה כתוב בשביל יהודים ירא שמיים, ומורה נבוכים זה כתוב בשביל יהודים משכילים. הוא אומר במורה נבוכים הרבה דברים, אומר, למה אסור לאכול חזיר? כי זה מלוכלך. זה הכל, זה מלוכלך. מה אתה רוצה שנאכל חזיר? אם נאכל חזיר אז כל הארץ שלנו תהיה מלוכלכת כמו הצרפתים. צרפתים הוא מתכוון. אשכנזים. כי צרפת, אשכנז,
אז רוב האשכנזים היו בצרפת, אז שהרמב״ם כותב צרפתים היו אשכנזים. זה אשכנזים, לא שאשכנזים מלוכלכים, בארצות של אשכנזים, מלוכלך, כי מגלים חזיר. זה מלוכלך חזיר. מה, בגלל זה לא אוכלו חזיר? כי זה מלוכלך. ואם יהיה לי חזיר נקי, הכל יפה, יפה. זה מה אתה רוצה? הוא מדבר אל אנשים שהיו נקיים. אתה אומר להם, חזיר זה מלוכלך, על המקום הוא משוכנע, לא מתווכח, שנייה אחת. אשכנזים, זאת אומרת, האירופאים היו מלוכלכים, היה מלוכלך באירופה. אי אפשר לתאר, הרחוב היה מלוכלך. השוק, אף פעם לא ניקו את השוק. היו שכבות של לכלוך וסירחון ורקב, שנים, שנים, שנים. הרחוב היה מלוכלך, כל ידי מלוכלך. ולא התרחצו. אנשים לא התרחצו. לא יודע למה קר, לא התרחצו. והספרדי, רחוב נקי, והתרחצו, והיה חמם והכל הכל. ספרדים, הכוונה ערבים וכן הלאה. אז הרמב״ם אומר, מה אתה רוצה? לאכול חזיר זה מלוכלך. משוכנע על המקום. אבל היום יש חזיר נקי שעובר בדיקה וטרינרית. אז מה? אז מה אתה רוצה? מה, הרמב״ם יש לו רק הסבר אחד? מחלק כל אחד הסבר שלו. וכל ההסברים נכונים. זה נכון שחזיר זה מלוכלך. כתוב בגמרא, פי חזיר כצוהה מהלכת. זאת אומרת, אסור לך לומר דברי תורה מול פה של חזיר, כי זה כאילו אתה אומר מול בית שימוש. אז זה נכון. אז החכמים הם מסבירים לפי המציאות של השומע, כמו יהושע בן נון. איש אשר רוח בו, היודע להתהלך עם רוחו של כל אחד ואחד. אז מה, זה תרגיל? לא, זה אמת. יש צדדים שונים. יש 70 פנים לתורה. כפול 60 ריבו, 42 מיליון. כל פסוק יש 42 מיליון פירושים. לא כולם מודפסים אחרי את ידך הזה. חומש כבד, אבל 42 מיליון. יש 70 פנים ו-60 ריבו. כלומר, אותו פן, אני מבין קצת ככה, אתה קצת ככה, קצת ככה. אז זה 42 מיליון פירושים. וכולם אמת. בנוסף לכך יש עוד כמה מיליארדים שהם שקרים. כמו אצל הנוצרים וכן הלאה. אז זה לא... ודבר זה הוא צירוף וזיכוך הנפש. כאשר דבק בשכלי, ואז יש לו דבקות בו ידברל. למה זה נקרא צירוף? אני מבין מה שאומר הרמב"ן, שזה צירוף, כי זה מחנך. אני מבין מה שאומר הרמב"ם, שזה צירוף, כי זה עושה אותך הגיוני. אבל איפה פה הצירוף? זה עושה אותך דבק בשכלי, ומתוך כך דבק בשם. איך אפשר לדבק בשם? הרי יש אוכלהו. אלא אם אני דבק באור השם, בחוכמת השם, אז אני דבק בשם. אם כמו שמחבק את המלך בבגדיו, הוא מחבק את המלך. זה לא שהוא מחבק בגדים בארון תלויים. הוא מחבק את הבגדים עם המלך בפנים. אז לכן, זה נקרא דבקות אלוקית. כלומר, המטרה של התורה זה דבקות אלוקית. זה המהר"ל. כל הזמן אתה חוזר על זה. גם מסילת ישרים. למה אדם נברא כדי להתענג אל השם? עוד כמה שורות, להידבק בשם. אמנם אני יכול לקיים מצוות, לכאורה, בלי להידבק בשם. אני לא אוהב את המצוות, אבל חייבים, אני עושה. אז אני לא דבק בשם. אמר מסעד שושר, זה לא נכון.
כל מצווה שאתה עושה, אתה קצת דבק, קצת דבק, קצת דבק. זה הרבה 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 מצוות. אתה מאוד דבק. זה פרוסדור. זה לא שאני כן דבק, לא דבק. פרוסדור, אני צועד. אני הולך ונדבק. לא עורך הפרוסדור. בסוף הפרוסדור זה העולם הבא. אבל גם יש תחנות בפרוסדור. מידת החסידות, מידת הקדושה, אני מתקרב, יש אור בקצה של המנהרה. עוד לא הגעתי לקצה של המנהרה, אבל אני כבר נפגש עם האור, גם אם אני לא בקצה. אז אפשר לקרוא לזה להתענג על השם, אפשר לקרוא לזה דבקות בשם. ובו תדבק. אומר המהר"ל, למה צריך ללמוד תורה? ישיבה, לומדים תורה. בשביל דבקות אלוקית. לא דבקות מה שאנשים מבינים, התלהבות. לא, דבקות אמיתית. בתורה זה יותר מובן, כי תורה גם יש שכל אלוקי בתוך התורה. הגר"א אומר, למה צריך ללמוד תורה? בשביל התורה. בשביל התורה. לא בשביל הדבקות האלוקית, בשביל התורה. למה צריך ללמוד תורה? אומר ראשית חוכמה של רבי אליהו דיוידס, כדי לקיים מצוות. מידות טובות. כי לא המדרש עיקר, אלא מעשה. למה אני לומד תורה? כי בלי ללמוד תורה, לא אוכל להיות אדם ירא שמיים ומקיים מצוות. למה אני לומד תורה? אומר הגר"א, כדי שתהיה תורה בעולם. ותורה בעם ישראל, אורות התורה פרק ב', תורה בעולם, תורה בעם ישראל, תורה בשביל ריבונו של עולם, תורה. למה צריך ללמוד תורה, אומר המהר"ל? בשביל דבקות בשם, כמובן. זה בשביל דבקות בשם, זה בשביל התורה, זה בשביל המצוות, זה לא סותר. אמרו משל, מה זה העץ? השורש, הגזע או הפירות? הפירות. בשביל מה אני אשתי עץ? בשביל הפירות. מה זה הפירות? יראת שמיים, מידות טובות. לא נכון. העץ זה הגזע של העץ. זה העץ. ברוך השם, הוא נותן פירות. אבל אתה לא יכול לומר הפירות זה העץ. העץ זה התורה. לא נכון. השורש של העץ. אם אין לך שורש, אין לך עץ. מה זה השורש? זה הדבקות האלוקית, זה השורש. השאלה אם אני מדבר מצד הראשית, או מצד האחרית, או מצד עצם הדבר. ראש תוך סוף. ראש, דבקות. תוך, תורה. סוף, מצוות. ראש תוך סוף. אז אין סתירה בין השיטות האלה. שיטת המהר"ל, דבקות בשם. האדם נברא, נזרק בעולם, לרורה, זה מפריע לדבקות בשם, כי הוא בגוף. הגוף הוא חומרי. הגוף החומרי מבלבל במוח. תעשה זה, תעשה זה, תעשה זה, יגיע בעלה, לא. לא. אתה צריך בתוך הגוף החומרי דבקות בשם. זה דבר גדול. עם הגוף החומרי. על אף הגוף החומרי. בעזרת הגוף החומרי. דבקות בשם. לכן, אבל איך יהיה לי דבקות בשם? בזה שאני אעלה אל ראש ההר עם צעיף נתנופף ברוח ואשיר שירים משיח משיח, זה דבקות בשם? לא, זה דבקות בחוויה ובמוזיקה. אנחנו לא נגד מוזיקה, אבל מה זה קשור לדבקות בשם? מה זה הרי דבקות בשם? על ידי דבקות במצוות. כי זה, כמו שאומר מסילת ישרים, ולמה על ידי דבקות במצוות? דבקות בסדר השכלי. כדי שיהיה לי דבקות בחבר. איך יש דבקות בחבר? מה זה שאני מבין אותו. אתה נשוי, מזל טוב. ואתה מבין את אשתך, לא.
אז אין לך דבקות. אתה לא מבין אותה. אני אוהב אותה, יפה היא נחמדה, היא וזה, וכן גם חתול. אבל השאלה אם אתה מבין אותה, מכיר אותה. אז איך אני אכיר אותה? אז יש לך שנה בשביל זה. נכיר לביתו שנה. מה אתה עושה שנה? מדבר, לא כל היום, כן, קצת. אז אתה מכיר. מתוך שאתה מכיר, אתה מכבד, אתה אוהב, אבל אתה צריך להכיר. אדם הוא נשוי 50 שנה, הוא לא מכיר. למה הוא לא מכיר? כי הוא אוהב להכיר את עצמו. בעיה ידועה, אנוכיות. לא להכיר את השני. לא רוצה ללמוד את השני. פעם היה תלמיד פה, אמר דבר תורה, יום חתונה, לפני 40 שנה, אני זוכר. כי כתוב בגמרא קידושין, אני לא זוכר כפתת, מחלוקת, ללמוד תורה או לישא אישה, מה קודם? אז הוא אמר, לישא תורה או ללמוד אישה. צריך לישא תורה, להתחתן עם התורה. וצריך ללמוד אישה. זה לימוד. מה אתה לומד? אני לומד את אישה. זה מעניין, ללמוד פעם החזון איש אמר, לא, שאסור לדבר עם אשתו, כתוב כל המרבה שיחה, אל תרבה שיחה עם האישה, ואשתו אמרו, הוא אמר, לא, בשנה הראשונה צריך השתדלוס של היסחברוס על ידי דיבור. השתדלוס של ישחברוס על ידי דיבור. אחד אמר, אבל אני כבר 3 שנים, אמרו לו, אתה נשארת כיתה. עוד לא סיימת את השינה. אבל אז אחר כך לא מדברים? אחר כך כבר לא צריך לדבר. מבינים בלי דיבור. מבינים בלי דיבור. אחד כתב ספר שחד את השם על נימוסים. אני באתי לקיבוץ ארוחת צהריים, אנשים ממלאים שולחנות של 6, יושבים, ממלאים, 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 לא אומרים שלום. הוא אומר, אמרתי להם, אתם לא אומרים שלום? ענו לי, אנחנו עונים שלום עם העיניים. הם חברים, הם ידידים, נצא במחשבה. זה נימוס חיצוני. עם העיניים. אז אדם הוא נשוי. שנה שלמה מדבר. אחר כך הוא מדבר עם העיניים. עד כאן קורס נישואין. טוב. וזה שאמר בתהילים, אמרת אלוהה צרופה, מגנו לכל החוסים בו. למרו, למה? שהיא מגן עליך. אמרת השם צרופה. למה? כי היא מגן על כל החוסים בו. כלומר, כאשר, איך היא מגנה? אז זה בשביל הגן. כלומר, כאשר יהיה צרופה נפשו מן הטבע החומרית. כלומר, התורה מחלצת את האדם מן החומר, מן הטבע החומרית. כי הוא בגוף. לא צריך להישאר בגוף, אבל לא להיות עבד של הגוף. והתורה מרימה את האדם מעל הגוף. ואז, בזה יש אל הנפש, דבקות אל השם יתברך. זה פירוש מגנו לכל החוסים בו. לא כמו שאנשים מבינים. בהסברה הדתית הרגילה, כדאי לך להקיים מצוות. יהיה לך בריאות, יהיה לך כסף, יהיה לך עיכול טוב, זה מגן. לא, זה לא הכוונה. אחרי מה זה קשור? צרופה. זה לא צרוף. זה מסחר. זה אינטרס. צרופה, אמרת השם צרופה, הכוונה דבקות אלוקי. זה הכוונה שזה מנקה את האדם מן החומרי. מנקה האדם מן החומרי, אז הוא יש לו דבקות אלוקית. בעצם הוא חוזר לדבקות האלוקית.
כי הדבקות האלוקית היא מוסתרת, היא מעוכבת על ידי החומרי. אז שוב פורצת הדבקות האלוקית. אמרת שהשם צרופה חולצת ומשחררת אותך מן החומרי, מגנו לכל החוסים בו, זה מאפשר לך לחוס בשם. מילה נרדפת, אפשר לקרוא לזה דבקות, אפשר לקרוא לזה לחוס בשם. הוא אומר, כלומר, ובזה יש אל הנפש האדם דבקות אל השם יתברך, וגם השם יתברך עם האדם, אותו דבר, בשני הכיוונים. והוא מגן עליך וסוקח עליך. מגן, האם גם מגן במובן הכלכלי והביטחוני? יכול להיות. אבל זה לא מתחיל מזה. שומר השם את כל עבר וכל השם ישיד, ידוע. אבל זה תוצאה, זה לא המטרה. המטרה היא הדבקות בשם. אז למדנו דבר גדול. א', שיש במצוות סדר שכלי. ומהו הסדר השכלי? דבקות בשם. אין סדר אחר שימציא אדם בשביל דבקות בשם. זה רק שלמי לדעת או זה חוטים והמונעם? זה משהו אחר. אז זה הגמרא אומרת, איך המונעם יהיה להם בעזרת שלמי הדעת. איך אפשר לדבק בשם? לדבק בתלמידי חכמים. אני דבק, במי שדבק בשם, אז אני דבק בשם. כמו שהאימא לוקחת את הילד על יד, אז הוא יחד עם האימא. אבל מי אמר שדבקות בשם זה רק לתלמידי חכמים? אם זה להיות תלמיד חכם, אז רק תלמיד חכם הוא תלמיד חכם. מי שלא תלמיד חכם, צריך להיות דבק תלמיד חכם. אבל אם זה עניין של דבקות בשם, זה לא קשור. כי איך אדם דבק בשם? מקיים מצוות. אז אני יהודי פשוט מקיים מצוות. אז אני דבק בשם. או אפילו פחות מזה. אני אישה שפטורה מהרבה מצוות. מה זה משנה? אבל המצוות שאני חייבת, אני עושה, אז אני אדבקה בשם. אומר חפץ חיים, אמא שלי, היא לא התפללה אף פעם. למה? כי הייתה עסוקה בבית, והעוסק במצווה פטור מן המצווה. אז איך היא דבקה בשם, היא לא מתפללת? עוסקת במצווה. אז היא דבקה בשם, וזה שהיא עושה את המצווה. אז אם זה ככה, אני לא צריך עזרה של תלמידי חכמים. כמובן הוא לא נגד תלמידי חכמים, כי כדי להבין כל מה שכתוב פה אני צריך תלמידי חכמים. אבל אדם מקיים מצוות, הוא דבק בשם. לפעמים אז הבת היא לומדת במכללה הרבה דברים עליונים, אחר כך היא מתחתנת, היא קבורה בתינוקות ובסירים ובחיתולים. לא, זה לא מפריע לדבקות בשם. היא יכולה לומר, היא לא מרגישה דבקות בשם. זה נושא אחר לגמרי. היא לא מרגישה, כן מרגישה. זה מאמר של הרב ליכטנשטיין על רוחניות. יש רוחניות ויש רוחניות עם מבטא הברה ומלעיל. רוחניות, הוא אומר, זה מצוות. כל מצווה שאתה עושה זה רוחניות. רוחניות זה חוויה. רוחניות. אבל זה לא דבר, זה לא, לא על זה מדובר בתורה. לא מדובר ברוחניות. מדובר ברוחניות. מי שעושה מצווה זה רוחניות. הוא שוכב מערב 12 שעות, זה רוחניות. הוא יושב על יד חולה ומשתגע מהבוקר עד הערב, זו רוחניות. זה לא רוחניות, זה לא. רוחניות, הוא שר, הוא מנגן. איך אומר הרב ליכטנשטיין? ערב לימוד, קרקס. שרים, מנגנים, עושים חידונים.
זה לא ערב לימוד, זה קרקס רומאי. זה רוחני, אבל זה לא רוחני. אז הרווחנו משהו מהמבטא. טוב, עד כאן בעזרת השם. היום.